טוב, שלום יוטיוב, היום אני אראה לכם איך לעשות וירוס הצפה. פתיח ומתחילים. טוב, דבר ראשון, מה שרושמים, פותחים פנקס רשימות, רושמים MS, לא, קודם נעשה ככה, מקש ימני, כיוון קריאה. טוב, MSG box, רווח, גרשיים, ומה שאתם רוצים שזה יפתח בווירוס הצפה. נגיד אתם רוצים שזה יפתח, נגיד האקינג, נגיד נעשה את זה. וכמה פעמים אתם רוצים שזה יפתח, אתם עושים ככה, אתם מעתיקים את זה, אתם עושים מעתק, ואז אתם יורדים ופשוט מדביקים, עושים מדבק. הנה, בואו נראה. בראשון אפשר לעשות את זה, אפשר שכולם יהיו האקינג, ואפשר לעשות נגיד הראשון האקינג, השני נעשה סתם נרשום בשני, נרשום ככה וירוס, נעשה האקינג וירוס, האקינג וירוס, וכן הלאה וכן הלאה. טוב, קובץ שמור בשם וירוס הצפה נקודה VBS, רגע סליחה, VBS. טוב, שמור, בואו נצא מזה, והנה אתם רואים האקינג וירוס, האקינג וירוס, האקינג וירוס, ואתם יכולים לעשות את זה כמה זמן שאתם רוצים, ויאללה ביי.